מי חושב שזה בולגן? אולי זה מסודר. אני רוצה אבל בלי החדרים, בלי המחיצות. אני רוצה משהו שהוא בלי מחיצות, בלי... טוב, מה, בוא נבדוק. מה זה מייצג עבורך קטעים? קטעים זה... מה זה מייצג עבורך? מה ההיפוך של קטעים? לא קטעים. כאילו רצף. טוב, תני מילה, רצף, אוקיי. מה זה מייצג עבורך? מה זה אומר עבורי חיים רציפים? מה זה אומר חיים מקוטעים? מקוטעים זה סבל, זה... זה מה שזה נותן לך להרגיש. זה נותן לי להרגיש. טוב, בואי נסביר לך את השאלה, בלי לסמך אותך. אולי אומר לך, תבין איך מבינים את השאלה. נסביר לך את השאלה. השאלה שלך היא פשוטה. את אומרת שאת חובה שאין לך פה איזה מטרה, ושכל הדברים קורים לך בצורה אקראית. זאת אומרת, אין לך איזה קו שלפיו את חיה. אין לך איזה משהו מסודר. אין לך סדר. אני רוצה להגיע לשם, אני באתי מפה, זאת המטרה, זה טוב, זה רע, עכשיו אני מבינה למה זה קרה. אין לך את זה. את אין לך מושג מה את רוצה, אין לך מושג לאיפה את הולכת, אין לך מושג למה זה קרה. לא, אני לא רוצה את זה מה שאתה אומר. גם מה שאני אומר, את לא רוצה אפילו. לא, גם את זה את לא רוצה, הנה, זה מה שאני אומר. היא לא עלה מושג לגמרי, אז מה אתה אומר? אני רוצה את ה... את רוצה את התחושה שהדברים זורמים לפי תוכנית מסודרת. בדיוק, שאני לא יודעת עליה אפילו. לא אכפת לי לא יודעת עליה, אבל שהיא זורמת. אז איך תדעי שהיא קיימת אם לא תדעי עליה? אני לא אכפת לי לא לדעת עליה, אבל פשוט שזה... אז הנה, אז אני אגלה לך סוד, יש תוכנית כזאת, את לא יודעת עליה, אל תדעי עליה. תזרמי, יש תוכנית, תקשיבי. אבל זה מגיע... אחרי שתמותי, אלוהים יבוא, יראה לך את כל הסדר, יסביר לך את כולה. בסדר? בעודי בחיים, אני רוצה את זה. אז את רוצה להבין את התוכנית. אני לא רוצה להבין, אני רוצה להבין את התוכנית. את חלק מהתוכנית, מה את חושבת שעשה פה? את חלק מהתוכנית. כי בא לי כל מחשבות שהן לא בתוכנית כביכול. יש תוכנית. אבל את לא יודעת מה התוכנית. נכון. אבל אני לא יודעת מה התוכנית, אבל פשוט אני יודעת שאני, יש לי ידיעות שאני לא רוצה אותן, כי אחרת אני לא בתוכנית. הידיעות שיש לי, אם את לא יודעת, תגידי לי, למה לא יותר פשוט שתביני מה התוכנית וזהו? למה לך לסמך? תגידי, בוא תסביר לי מה. אם אני יודע מה התוכנית, אז לא תמונים בחדרים האלה. למה? קודם כל תביני מה התוכנית. עכשיו תגידי, התוכנית מקובלת עליי או לא מקובלת עליי? אבל אם תהיה מקובלת עליי, אז עדיין יהיו לי את החדרים, את המחיצות האלה. תראה, בחיים, כל רגע זה חדר אחר. אז מה? אבל השאלה אם את מבינה את החיבור ביניהם או לא מבינה את החיבור, זאת השאלה. אני לא רוצה להבין את החיבור, אני רוצה להיות בחיבור שכל חדר, אתה מבין, החדרים יהיו פתוחים, יהיה חלל, יהיה... כאילו, לא יהיה את החדרים. את רוצה... להרגיש את התחושה של ההרמוניה עם המציאות. אבל בשביל זה את צריכה להבין את החוקיות שלפי הפועל המנגנון. מבינה מה אני אומר? כן. מה את מבינה? אני מחויבת להבין את המנגנון הזה? לא. את יכולה לסבול בכיף. אתה אומר שכדי שאני אבין את ההרמוניה... אני אתן לך דוגמה. את הולכת ברחוב, ופתאום מישהו נותן לך אגרוף. אחר כך מישהו עוזר לך לקום. את אומרת, רגע, מה קרה פה? החיים האלה טובים או רעים? אם אלוהים רוצה לדפוק אותי, למה עזרו לי לקום? ואם הוא רוצה לעשות לי טוב, למה נתנו לי לגרוף? רגע, מה קורה פה? אני לא מבינה, מה הולך פה בכלל? אז מה אני אומר? אני חושב שזו תוכנית כללית, שלפי אלוהים מחליט מה הוא רוצה לעשות. לפי המציאות מתנהלת. עכשיו, אם את מבינה, אם את מסונכרנת, זה כמו מה שראו אתמול בסרטון ההוא, עם השני אלה. הם מסונכרנים. מה כן, את לא ראית? ראיתי, אני אלה הסבירה לי את זה אפילו. אבל גם היא לא ראתה. היא ראתה? היה עוד סרטון. בדיוק. את צריכה להיות מסונכרנת עם המציאות. כשהמציאות מרימה את יד ימין, גם את מרימה את יד ימין. כי אם המציאות מרימה את יד ימין ואת מוריד, בדיוק החלטת שהתעייפת, אז מתחיל לכאוב לך, מרגישה כאב. ואת פתאום אומרת, אני רוצה להרים את יד ימין, לא, אני רוצה לנוח. לכן אין מנוס כדי לחוות את הזרימה. את נמצאת בתוך משחק, ואת לא מבינה, רגע, לאיפה רצים? עד שאת רצה ימינה, לא, רצים שמאלה. רגע, מה אתם עושים פה? צריכה להבין מה החוקים פה, לפי מי מחליט, מה מחליט, איך מחליט, מי מחליט מה אני רוצה, מי מחליט מה אני עושה, מי מחליט מה עושים, מי מחליט מה קורה, לפי מה הוא מחליט, מי החליט שזה טוב, וזה, להבין את החוקים. אם תבין את החוקים, וואלה, עכשיו בוא נשחק. עכשיו, המשחק בכל מקרה ממשיך. גם להבין את החוקים, גם זה חלק מהמשחק. אבל אם תבין את החוקים של המשחק, אז יהיה לך משחק חדש. העניין הוא שאתה אומר להבין את החוקים. יש אין סוף חוקים כביכול, או שאולי יש חוק אחד. אוקיי. או, יש עוד אופציה, אבל. מה עוד אופציה? שיש 37 חוקים. יכול להיות. אתה אמרת, או אין סוף, או אחד. מה עוד אופציה? שיש 38. אוקיי, נכון. ויש חוק שעכשיו הוא בחקיקה. יפה. אז אם אתה אומר, אוקיי, אז אם אתה אומר,
אז אם אתה אומר לי, אוקיי, יש 20 יש חוקים. יש גם הצעות חוק, יש כל מיני. אם אתה אומר לי, יש 20 חוקים, תביא לי את החוקים האלה. יש 28, זאת האמת. אני אגיד לך למה יש 28. למה? אני אסביר לך. יש, העולם נברא בשפה העברית. בשפה העברית יש 28 אותיות, לא? 22. לא, תוסיפו את הסופיות. אה, אוקיי. 28. למה 27? 15 עוד אחד, מה אכפת לך? אקסטרה, אקסטרה. אוקיי, איזה סוף. אה, אני אסביר לכם, סליחה, זה עובד אחרת, סליחה. 12. כן, סליחה, טעות, שכחו את האותיות. זה עובד אחרת, זה עובד אחרת, זה עובד אחרת. אלוהים ברא את העולם בשתי ידיים. כמה פרקים יש בידיים? 3. לא. 28. 28. איך 28? גם תראו, בכל אחד זה 3, 1, 2, 3, כפול 4, ועוד פה 2, 1, 2, נכון? זה 12, 14 כפול 2, 28. זה נקרא, תתפלו, זה נקרא כוח מעשה וגדלי עמו, העולם נברא ב-28 חלקים. 28 חוקים שעליהם בנוי העולם. זה הסיפור כולו. זה 28 חוקים. נכון, בדיוק, יש 28 חוקים. זהו. אוקיי. יש. בספר ליקוטי מוהר"ן מוסבר שיש 28 פרקים בידיים. לקח לי רק לחבר את זה למה זה 28, 28 אותיות, 28 זה. זה נקרא כוח מעשיו וזה כ"ח. כ"ח הפרקים של הידיים. מה זה חוק מבחינת ה... מה זה חוק? חוק הכוונה היא לוגיקה, זאת אומרת רצף. תגיד לוגיקה אחת. לדוגמה, כל דבר יש בו יתרון וחיסרון. נגיד, זה חוק. כן. אז 28 כאלה יש? תגיד, אם אתה הולך ימין, אתה הולך שמאלה. חוק כזה, דוגמה. כן, יש 28 כאלה. מעניין, זמן לדבר על זה. בהזדמנות. טוב, מה את אומרת? עכשיו, השאלה אחר כך, אבל לפי איזה חוק החליטו שיהיה 28 חוקים? למה יש רק 28? למה לא 27 וחצי? זאת אומרת, מה זאת אומרת? אבל יש 28 פרקים בידיים. אבל לפי איזה חוק עשו 28? למה לא 25? מה את מבינה? מה שאני טוען, שאין מנוס. אני אתן לך דוגמה, בוא נגיד דוגמה בזוגיות. נגיד שיש לך בלגן בזוגיות, למה? כי אין לך סדר בראש מה אני רוצה, מה אני מצפה, מה זה זה. אז יום אחד את במריבה, יום אחד את בטוב, יום אחד את חצי מואבת, יום אחד את חצי כועסת. את לא, זה קטעים, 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 אין לך תזרימה. עכשיו, אבל אם את מבינה מה זה זוגיות, מה אני עושה פה, מה אני רוצה, מה הציפיות, מה יכול להיות, מה לא יכול להיות, יש לך סינכרון, תאום ציפיות, עכשיו זה זורם. יפה, אבל הזורם הזה, אני ניסיתי אותו כן. בקטע קטן, והזורם הזה, מבחינת החוויה הרגשית, הוא זרם לי בראש ולא זרם לי בשכל, לא פעם, אותה שאלה. שאלה בשאלות המפורסמת. הוא זרם לי בראש. כי את לא הבנת, או שלא הבנת עד הסוף, או שאת לא מסונכרנת עם מה שאת מבינה. לא הבנת, זאת אומרת, ההבנה, היא לא נתנה לי את החוויה של ההרגשה, ההבנה לא... ההבנה... אז מה את מציעה לעשות? אז איך לחבר את זה? כי החיבור בין ההבנה הזאת, אוקיי? אפילו הבנה של חוק אחד שאתה מדבר עליו, וההרגשה של... בואי ניקח דוגמה, בואי ניתן דוגמה. בואי ניקח חוק. חוק שאומר לכל דבר יש יתרונות וחסרונות. את מרגישה את זה תמיד? כן. באמת? כל דבר שאת עושה, את מבינה את היתרונות וחסרונות שלו? לא בדקתי את זה, כל דבר בדבר. יפה, בדיוק, יפה, זאת התשובה. פשוט הולכת חוק אחד, חוק שאומר, יתרון וחיסרון בכל דבר. את פשוט מתחילה לעשות סדר. כל דבר שיש לך בחיים, מה היתרונות... לא, אבל זה יקרה מעצמו. את צריכה להגיע למצב שלא יהיה אפילו דבר אחד בעולם, שאת תחשבי שיש לו יותר יתרונות או יותר חסרונות. להגיע למצב שכל מה שיש בעולם, את מבינה, הנה, זה היתרונות, זה החסרונות שווה, זה היתרונות, זה החסרונות שווה, זה היתרונות, זה החסרונות שווה. אבל להגיע גם לשוויון. כי אם זה, כי אם זה אין שוויון, אז זה לא, יש, לא, זה לא גם יתרונות וחסרונות. יש יתרונות וחסרונות. לא, בכל דבר יש יתרונות וחסרונות. עכשיו, למה זאת, למה להגיד שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות, זה בעצם להגיד שזה בכמות שווה? כי אם בכל דבר יש יתרון וחיסרון, זה אומר שבכל יתרון בו עצמו יש חיסרון, ובכל חיסרון בו עצמו יש יתרון, ולכן זה חייב להיות שווה. אני אסביר לך. בכל דבר יש יתרון וחיסרון, נכון? יש פה נייר. בנייר הזה יש יתרונות וחסרונות. אבל יש בו 20 יתרונות ו-100 חסרונות.
נגיד, אז מה, הנה, לא שווה. זה לא עובד ככה. שאומרים, בכל דבר יש יתרונות וחסרונות, הכוונה היא שבכל יתרון, ביתרון עצמו יש חיסרון. היתרון עצמו. היתרון עצמו, לא יש בו, אלא היתרון עצמו. בוא נסתכל מה פרקטית, בוא. לדוגמה, לא, רגע, אני רק אסיים את הרעיון. ובכל חיסרון יש יתרון, אבל כי החיסרון עצמו הוא עצמו יתרון בנקודת מבט מסוימת. ולכן, אם יש לנו אינסוף נקודות מבט ואינסוף פרספקטיבות, אז בסוף, כל יתרון, אתה יכול להגיד שהוא...